שלום לכם, משחק חוץ, המגזין העולמי של ערוץ כנסת עם הסיפורים המעניינים מהעולם, גם כאלה שזוכים לפחות תשומת לב תקשורתית ביום יום, אבל אצלנו יש להם מקום של כבוד. אורחת משחק חוץ הפעם, חברת הכנסת קסניה סבטלובה והמחנה הציוני, לשעבר עיתונאית מובילה ותמיד מזרחנית ומומחית למזרח התיכון. שלום קסניה, תודה שאת כאן, כיף לארח אותך באולפן. והנה הסיפורים העיקריים שלנו בתוכנית הפעם. נשיא צרפת הכריז על מצב חירום לנוכח המחאה הנמשכת. איך הפך מקרון מהבטחה נוצצת לאכזבה מייאשת? עוד טלטלה בבית הלבן, המפוטר התורן, ראש הסגל, ג'ון קלי. משבר הברקזיט, תרזה מיי לא מצליחה להעביר את ההסכם עם האיחוד האירופי. נא להכיר, היורשת של אנגלה מרקל. באופן נדיר נחשפת ביתו של נשיא רוסיה פוטין. קובה ממשיכה להיפתח ומתירה גלישה בטלפון סלולרי. עקב עודף הדברים בסין, הסינים מחפשים קלות במדינות השכנות. והנשיא הצנוע, הנשיא החדש של מקסיקו, מוותר על המטוס הנשיאותי המפואר. סיפור השבוע שלי הוא סיפור של אכזבה, אפילו קריסה. זהו סיפורו של נשיא מבטיח, רענן, צעיר, צעיר מאוד אפילו. המנהיג הצרפתי הצעיר ביותר מאז נפוליאון. אמנואל מקרון. Merci d'être là. De vous être battu avec courage et bienveillance pendant tant de mois. Parce que oui, ce soir vous l'avez emporté. La France l'a emporté. קשה להאמין, אבל זה היה בסך הכל לפני שנה. מקרון כבש את הפסגה עם דגל של שינוי בכל התחומים. מדובר בסוג של נס פוליטי. מקרון זכה ברוב גורף לנשיאות, למרות שהיה כמעט אלמוני, והמפלגה שהקים זכתה ברוב מוחלט באספה הלאומית, מה שהעניק לו אשראי פוליטי ענק, לעשות כמעט הכל. וזו הייתה ההבטחה שלו. Je vous servirai. Dans la fidélité de la confiance que vous m'avez donnée, je vous servirai avec amour. Vive la République! Vive la France! וכגודל ההבטחה, כך גודל האכזבה. כבר חודשים לפני גל המחאות של האפודים הצהובים, התחבר לצרפתים שהנשיא הצעיר שלהם הוא לא ממש בשל. הוא נקלע לאימותים ילדותיים עם אזרחים, הצטייר כמתנשא, כמנותק, ולמרות שהיה משוחרר מעסקנים פוליטיים, הוא התקשה מאוד להעביר את הרפורמות שלו. וכך, לאחר שהטינה כלפיו הלכה וגברה, הצרפתים עשו את מה שהם הכי אוהבים, לצאת לרחוב. העילה הישירה להפגנות האלה של האפודים הצהובים הייתה המיסים על הדלק, אבל מהר מאוד התברר שמדובר בראש של מקרון עצמו. Pour que tout ça s'arrête, ça serait de mettre en place des référendums. Des référendums sur la démission de monsieur Macron. מה עושים מול דבר כזה? בהתחלה מקרון הורה פשוט על יד קשה של המשטרה מול המפגינים. Je respecterai toujours les contestations. J'entendrai toujours les oppositions, mais je n'accepterai jamais la violence. אלא שהאלימות גברה, ואז מקרון התקפל והשעה את מס הדלק הסנו, אבל ראו זה פלא, גם זה כבר לא עזר וההפגנות הלכו ונמשכו. ואז עובד עצות, הוא פשוט הודה בתבוסתו והתנצל בפני העם. Sans doute. N'avons-nous pas su, depuis un an et demi, y apporter une réponse suffisamment rapide et forte? Je prends ma part de cette responsabilité. Il a pu m'arriver de vous donner le sentiment que ce n'était pas mon souci, que j'avais d'autres priorités. Je sais aussi qu'il m'est arrivé de blesser certains d'entre vous par mes propos. האם זה ירגיע את המפגינים? לא ברור. חלקם הרי רוצים את ראשו. וגם אחרים שתמכו בו כבר לא נותנים בו אמון. מה כל הסיפור הזה מלמד? שגם בעידן הטוויטר והבעיטה בממסד של עידן טראמפ, ניסיון פוליטי הוא עניין חיוני במנהיגות.
ניצחון מלהיב בקמפיין כלל לא מבטיח מנהיגות מלהיבה לאחר מכן. אנחנו נשארים באירופה שמתמודדת עכשיו עם הרבה משברים, והגדול בהם בלי ספק הוא משבר הברקזיט, שמאיים על ממשלת בריטניה שפשוט לא מצליחה להעביר בפרלמנט את הסכם הפרישה מהאיחוד האירופי. שוב שלום לחברת הכנסת קסניה סבטלובה. שלום. טוב, תראי, לדעתי קסניה, אם הם היו יכולים להחזיר את הגלגל לאחור ופשוט לבטל את כל הברקזיט המטופש הזה ושלוש שנים אחורה כאילו כלום לא קרה, לכולם הייתה יורדת אבן גדולה מהלב. זהו, שהצרה היא שכפי שאתה יודע בהיסטוריה אין מילים כמו, לא קיימות מילים כמו אם ואילו. זה done deal, זה כבר קרה. עכשיו השאלה היא מי קונה את הפופקורן כדי לראות ולצפות בהנאה בחבלה האיומה הזאת כנגד האיחוד כשהוא נחלש וגם בריטניה נחלשת. אז בואי תראי, אמרת פופקורן, בואי נצטייד בפופקורן וירטואלי ונראה את רגעי ההשפלה של ראש ממשל בריטניה תרזה מיי בפרלמנט, שהיא מנסה, היא ניסתה להעביר את ההסכם, נאלצה בסוף לדחות את ההצבעה כי לא היה לה רוב, היא מודיעה על זה מול צחוק של פרלמנט שלם. הנה. I've listened very carefully to what has been said in this chamber and out of it. To what has been said in this chamber and out of it by members from all sides. From listening to those views, it is clear that while there is broad support for many of the key aspects of the deal, on one issue, the Northern Ireland backstop, there remains widespread and deep concern. As a result, if we went ahead and held the vote tomorrow, the deal would be rejected by a significant margin. את יודעת, אני חושב שעיקר הבעיה כאן, זה לא איזה זכויות דייג או תשלומים או כל הסעיפים הגדולים והקטנים בהסכם, זה עצם הרעיון הזה שבריטניה מוותרת על אירופה, מוותרת על האיחוד האירופי. האיחוד האירופי בעיניי הוא דבר מרשים ביותר, זה הישג היסטורי, שכל כך הרבה מדינות מתאחדות עם מטבע והסדרים וגבולות, זה אחרי מאות שנים של מלחמות, ופתאום נזרוק את הכל לפח, יודע, זה נורא. זה מזכיר לי את המפח הנפש אחרי שנות ה-60 העליזות, כן, והאמונה הזאת שיש משהו חדש, שיש, העולם השתנה אחרי המלחמה ובייבי בומרס וכל הדברים האלה, ואז פתאום הגיעו, אופס, כן, שנות ה-70, שנות ה-80, המלחמות חזרו, הפילוג, והנה זה קורה בדיוק עכשיו באירופה, ואנחנו שומעים קולות אחרים, שגם הרי רואים את הזוועה הזאת שמתרחשת עכשיו בבריטניה, ואומרים, אנחנו גם רוצים אולי לנסות את הדרך החתחתים הזאת. אז זהו, אז יש גם הרבה שמצטערים על הפרישה הזאת, שהולכת לקרות עוד 4 חודשים, והנה תראי למשל, תכף חג המולד, אז בבריטניה הוציאו קמפיין כזה נגד היציאה מאירופה, והם אומרים שיר כזה, חג המולד האחרון שלנו עם אירופה. בואו נראה קטע. Brussels will be our sprouts And the only wish we want this year A chance to stop us going out הסנטימנטליות הבריטית באסיה. דווקא הם לא כך סנטימנטליים, הם נחשבים לקרים, אבל תשמעי, זה מדינות באמת, גרמניה, צרפת, תחשבי כמה אירופה הייתה שסועה במשך מאות שנים, ומה מסמל הרעיון האירופי? שלום, סגסוג, יציבות, ועכשיו חוזרים, ובגלל איזה פופוליזם כזה, זורקים את הכל. זה קוצרים את הפירות של הפופוליזם. לידיעתם של כל הפופוליסטים למיניהם. טוב, אז בואי נעבור לעוד משבר שפוקד את אירופה. ועכשיו למדינה הכי חשובה באירופה, לגרמניה, שגם היא עוברת טלטלה פוליטית. הקנצלרית הנצחית, אנגלה מרקל, הודיעה שהיא לא תתמודד על כהונה נוספת בבחירות הבאות. Und jetzt ist es an der Zeit, ein neues Kapitel aufzuschlagen. Heute, in dieser Stunde, in diesem Moment bin ich von einem einzigen, alles überragenden Gefühl erfüllt, von dem Gefühl der Dankbarkeit. Es war mir eine große Freude. Es war mir eine Ehre. Herzlichen Dank. אז היא נפרדת, אבל את יודעת, גרמניה מקום מסודר, ומרקל כבר דואגת ליורש, בעצם יורשת. אישה, שזה כשלעצמו עניין משמעותי. בהחלט. יש לה שם מסובך, אני כתבתי לי, אנחנו נצטרך להתרגל לזה, אנגרט קרמפ קארן באואר. והשאלה באמת, אם היא תצליח להיכנס לנעליים הענקיות שמרקל משאירה, תראי מה יש לה, הגירה,
זעזועים באיחוד, ברקזיט, צרפת, ימין קיצוני, רוסיה, טראמפ. תראה, כמה דברים רשימו אותי בעניין הזה, כן? בהחלט זה שאנגלה מרקל שאין נגדה תיקים של שחיתות, ואף אחד לא רודף אותה, יש אמנם התנגדות ויש ביקורת, אבל זה לגיטימי במערכת פוליטית. היא פורשת כי היא חושבת שהגיע הזמן לפרוש, כן? הספיקו לה 4 קדנציות, זהו, אפשר לפנות דרך לאחרים או לאחרות. וזה שאישה נבחרת, שוב פעם, כן? שהאם אני תהיה כמו אנגלה מרקל, או האם תהיה בצורה שונה קצת, תנהיג את המדינה, אם בכלל תזכה, אנחנו נראה את זה בהמשך. אבל זה לעניין, כאילו, כן? זה שנבחרת מישהי כמוה, זה נפלא. עכשיו, לגבי האפשרויות שהיא תנהיג את גרמניה והיא תוכל באמת לפתור את המצוקות האדירות. יש פה שאלות קיומיות שהן לא רק רלוונטיות לגרמניה, אלא לכל אירופה ובעצם לכל העולם, שאלת ההגירה. ובעיניי, גרמניה לבד לא תוכל להתמודד עם העניינים האלה. אני תמיד האמנתי בזה, שרק שיתוף פעולה רחב, אפרופו ברקזיט, כן? בטח. יוכל להביא אותנו לאיזשהו שיפור, כי צריך לשנות את התנאים במקומות, שמשם בורחים האנשים. אי אפשר פשוט להגיד, טוב, בסדר, תדבחו אחד בשני, אנחנו ככה מסתכלים מהצד, ואז אנחנו מתפלאים למה מיליון מהגרים באים מתדפקים על דלתותינו. אז אם ישכילו מנהיגי אירופה וארצות הברית, בתקווה, מתישהו, לפעול יחד כנגד התופעות האלה, אז אולי הם יפתרו את זה. אז זה בדיוק, אנחנו הולכים היום בכיוון ההפוך. אז בואי נשמע את היורשת, הנה, אני קורא שוב, קארן באואר. קראמפ, קארן באואר. והיא כבר מתקוממת על הניסיון להציג אותה כאיזשהו חיקוי קטן למרקל. והיא אומרת, סליחה, אני אישה בזכות עצמי, בן אדם בזכות עצמי. הנה. דנקה, אנגלה. Ich habe viel gelesen, was ich bin und wie ich bin. Mini, eine Kopie, ein einfaches Weiter-so. Liebe Delegierte, ich stehe hier so, wie ich bin und so, wie mich das Leben geformt hat und darauf bin ich stolz. Ich stehe hier als Mutter von 3 Kindern, die selbst weiß, wie schwer es ist, Familie und Beruf unter einen Hut zu bringen. Sadein Musar להתייחס למנהיגת גרמניה הנוכחית או הבאה בתור מנהיגת העולם החופשי. את יודעת, תמיד התואר הזה היה שמור לנשיא ארצות הברית, אבל בגלל שטראמפ, ארצות הברית, זזה מהמעמד הזה, גרמניה היום היא המובילה העולמית של הכוחות הליברליים. שם עדיין מייסים לדבר אפילו על זכויות אדם. כן, כן, נהיה את מילה גסה כבר בכל מיני מקומות. לגמרי, כן. וכעת לכאוס הקבוע בבית הלבן, שגם אחרי 2 שנים בנשיאות של טראמפ, עדיין נראה כמו תחנת רכבת. המפוטר התורן, על רקע שלל הפרשיות העופפות את הנשיא, הוא ראש הסגל ג'ון קלי. זאת הדחה לכל דבר, למרות שטראמפ מציג את העניין כעזיבה או פרישה. ג'ון קלי will be leaving, I don't know if I can say retiring, but he's a great guy. John Kelly will be leaving at the end of the year. We'll be announcing who will be taking John's place. It might be on an interim basis. John Kelly הוא באמת great guy. גנרל במרינס, היה שר לביטחון המולדת. יראה מה הוא יגיד עליו בעוד 50 שנה, כשג'ון קלי התחיל לפתוח את הפה. כן, בדיוק. כמו שהוא אומר על כאלה שהוא גם מינה, כמו טילרסון או סשנס. כן, תכף אני אקריא לך את הציטוט על טילרסון. אבל תראה, הסיפור הגדול שם עכשיו בבית הלבן זה החקירה של מולר על המעורבות הרוסית. ופה בהחלט יש חשש של אנשי טראמפ שהעניין הזה יוביל לתהליך של הדחה בבית הנבחרים, התחלה לפחות, כי הדמוקרטים יש להם שם עכשיו רוב, בגלל הסיפור של מייקל פלין, שהיה יועץ לביטחון לאומי, ואמר לחוקרים, בגלל זה הוא קיבל מהם איזה דיל כנראה, שטראמפ היה בקשר, או הסביבה הקרובה אליו, עם גורמים ברוסיה. תראה, אנחנו כמובן נעקוב ונראה למה יובילו כל החקירות האלה, ונראה שבאמת החבר'ה של טראמפ הם בלחץ נוראי מכל העניין הזה. אי אפשר כבר להתכחש לזה שבאמת אכן היו קשרים. האם זה הביא להדחה או לא, זה, אתה, מי כמוך יודע. תהליך ארוך מאוד. אבל מה שאותי בעצם מעניין, זה התהליכים הדומים במדינות שלנו, בישראל ובארצות הברית, כאשר מקורבים של טראמפ כבר מתחילים להזהיר שאם חס וחלילה באמת יהיה תהליך של אימפיצ'מנט, זה הביא לפחות למלחמת אזרחים. מה עוד יכול לקרות שם חוץ מלחמת? תראי, הדחה של נשיא, אני כיסיתי בזמנו בארצות הברית את הליך ההדחה של קלינטון בפרשת לוינסקי, אוקיי? אז
הוא בסוף לא הודח, כי יש משפט בסנאט, ושם כמובן יש רוב לרפובליקאים, לא תהיה הדחה של הנשיא. אבל התהליך, השימועים, העדויות, אפשר מה שנקרא להקיז את דמו בקשית, כן? לשתות לו את הדם בקשית לטראמפ, ואם זה יתחיל בבית הנבחרים, בגלל שלדמוקרטים יש רוב, שם אפשר פשוט לגמור אותו. השאלה היא האם במחנה שלו זה רק יחזק אותו, כן? כן. כמו שזה עוד פעם קורה בכל מיני מדינות, שלא נזכיר את שמם, אבל או שבאמת יהיו אנשים שהתחילו ככה לשאול שאלות, ואולי הבחור הזה הוא לא בדיוק כמו שהוא הציג את עצמו, אולי הוא לא מה שנראה. תראי, הוא מאוד אוהב את הלעומתיות הזאת, והוא גם עכשיו מתחיל להגיד, הנה הדמוקרטים עוצרים אותי, הדמוקרטים מפריעים לי, כן. אבל זה גם בא נגד, כמו שאמרת, אנשים שלו עצמו, שהוא מינה. אז הנה, אני הבטחתי לך את הציטוט שהוא צייץ על טילרסון, המועמד שלו שהיה שר החוץ, הוא אומר, רקס טילרסון לא היה בעל היכולת השכלית הנחוצה לתפקיד, הוא היה טיפש כמו סלע, ולא הצלחתי להיפטר ממנו מהר מספיק, הוא היה עצלן בטירוף. נשיא ארצות הברית, על שר החוץ שלו לשעבר. שכולם אז התנגדו למינוי שלו, אנחנו זוכרים. אבל טראמפ, אמר... בא מכוח כלכלי, והוא בכלל מה הוא קשור... כן, הוא היה הבוס הגדול של ענקית הנפט אקסון. אקסון בדיוק, כן, אז another great guy. בקיצור. זאת אומרת שידע כל גרייט גאי שטראמפ מביא אותו שהוא צפוי לי. המלאי שלהם עוזל. הם לא מוצאים אף אחד לראש סגל, אז כנראה שאין כל כך הרבה גרייט גאיז בסביבה שמוכנים עכשיו לשים את הראש שלהם ולהסתכן בעוד הדחה מבישה בסגנון האפרנטיס, כן? בעוד כמה חודשים או שבועות. You're fired. כל אחד מכיר את נשיא רוסיה ולדימיר פוטין, אבל מעטים מאוד מכירים את בני משפחתו. למשל, את הרקדנית הזו. ובכן, זוהי יקטרינה טיכונובה, בת 32, אחת משתי בנותיו של פוטין, מאשתו לשעבר לודמילה. התמונות האלה שודרו בטלוויזיה הרוסית, צעד יוצא דופן עבור כלי תקשורת ממלכתי ברוסיה, משום שלאורך שלטונו פוטין השתדל מאוד לשמור את משפחתו, במיוחד את בנותיו, רחוק מאוד מאור הזרקורים. קסניה סבטלובה, חשיפה כזו, שידור כזה, הרי לא קורה סתם כך ברוסיה. מה לדעתך עומד מאחורי העניין הזה? רב נסתר על הגלוי, כמו שאומרים לנו לפעמים, אז גם במקרה הזה, אבל אתה יודע, אני ככה מפרשת את זה בעיני רוחי, שהמצב הכלכלי הוא כל כך קושה עכשיו. העבירו רפורמה פנסיונית שהיא לא פופולרית, שמעלה את גיל הפרישה, והנה פתאום קצת פיקנטריה, זה דבר שידברו עליו הרי שבועות וחודשים רבים. וגם יש פה עוד עניין, במהלך כמה שנים נטען ששתי בנותיו של פוטין, כמו גם בנים ובנות של כל האוליגרכים ושל כל המקורבים שלו וכל הפוליטיקאים, הן מתגוררות בחוץ לארץ. אתה יודע, בלי סנקציות, בלי כל הלחץ הזה, בלי מצוקה כלכלית. והנה, עכשיו הוא חושף אותה. לא, היא אחת משלנו, היא פטריוטית, היא נמצאת פה. היא לא עוזבת לזה, כאילו כן, גם מתחילות עכשיו שמועות, אולי יורשת, אולי לא יורשת. לדעתי זה מוקדם מדי. טוב, היא אישה, צריך להגיד, מאוד מקושרת, מקורבת, יש לה כנראה נכסים, הרבה כסף משל עצמה, מחוברת לכל מיני טייקונים. תגדיר כסף משל עצמם. כן, כן, לא, אז הערה נכונה. כן, 100%. כן, באמת מתחילות שמועות על זה שאולי הוא מסמר אותה בתור... או שאולי מישהו מפיץ את השמועות האלה, אולי מישהו מזין את העם בשמועות האלה. כי אנחנו לעולם לא נדע, כמו שלא שמענו את שמו של פוטין, לפני שהכל שם התפרק ופתאום ילצין שלף אותו אתה יודע, משום מקום בעצם, כן? הנה, שם אותו באור הזרקורים. ככה פתאום עכשיו כולם ידברו לקטרינה, ואנחנו לעולם לא נדע. כשיבוא איש חדש, איש מסתורים, שיכול להיות שהוא ימונה לי. כשהוא התגרש מאשתו, מלודמילה, זה די היה בטלוויזיה, הוא עשה את זה לפני 5 שנים, אז היא סיפרה שהוא אומר שאישה היא המקום שלה בבית, והיא לא צריכה להיות בפרונט. זאת אומרת, איזה מין דיבור כזה די שמרני, כזה שוביניסטי. ובסרטון הזה הבת מופיעה כאישה משוחררת, תרתי משמע. אתה יודע, זה מאוד מסתדר לי עם החינוך הסובייטי המסורתי. בת צריכה לנגן בפסנתר זה אחד, גילוי נאות אני ניגנתי. צריכה גם ריקודים סלונים לפחות, עוד ריקודים כאלה, כן? זה מסתדר מאוד בתוך החינוך המסורתי הסובייטי למצוינות, אבל זה לא אומר שום דבר על מקומה של האישה בתוך המערכת. אם רצינו עוד סימן לשינוי העובר על קובה מאז מותו של פידל קסטרו, קיבלנו אותו בהחלטה לאפשר לאזרחי המדינה לגלוש באינטרנט בטלפון הסלולרי. כן, כן, עד היום
יכלו האזרחים להיכנס במכשירים הניידים רק לחשבונות הדואר האלקטרוני שהפעילה המדינה, ומעכשיו תהיה גישה מלאה לאינטרנט בטלפונים סלולריים. קובה, אגב, היא אחת האחרונות בעולם שמאפשרת את מה שעבורנו הוא כבר דרך חיים לכל דבר, אינטרנט סלולרי. את יודעת, קסניה, זה הרי סיפור הרבה יותר גדול. יש כאן שורה של רפורמות שהממשלה הקובנית רוצה לעשות בחוקה, בראש ובראשונה רכוש פרטי, כן, ושוק חופשי, יוזמה חופשית כלכלית. ונשאלת השאלה, מה יהיה עם הקומוניזם? תראה, הקומוניזם יש לו פנים רבות. אנחנו מסתכלים על סין. האם זה אותו קומוניזם שעליו חלמו לנין ומייסדי, אתה יודע, הראייה הקומוניסטית, האידיאולוגיה הקומוניסטית הסובייטית למשל, או מאו, כן. אז אני חושבת שכן, אני בטוחה לגמרי, ואני עוקבת אחרי כמה בלוגריות קובניות, שבאינסטגרם ככה חושפות קצת את המדינה המאוד מעניינת הזאת, והן מתארות אותו תהליך שעבר על רוסיה, על ברית המועצות, שאנחנו עלינו ב-91, ואנחנו עוד ככה זוכרים את התקופה הזאת של 89, פרסטרויקה, פתאום בלי לבטל את האידיאולוגיה הרשמית, עדיין הייתה מפלגה קומוניסטית, אבל פתאום יש לך פה דוכנים, שם איזה עסקים קטנים, והכל מתחיל לפרוח. וכן, ואחרי זה הדברים נופלים מעצמם איכשהו. היות והזכרת את סין, שנשארים בשם בלבד. תכף נדבר על סין בהקשר אחר, אבל בהקשר של האינטרנט צריך להגיד שבניגוד לסין, רוב האינטרנט בקובה, התוכן לא מצונזר. זאת אומרת, יש כמה אתרים, כמו למשל רשת מרתי שמשודרת מארצות הברית, שמפעילה ערוצי רדיו וטלוויזיה שקוראים לשינוי שיטת המשטר, את זה בקובה אי אפשר לקבל. אבל כל שאר האינטרנט הוא חופשי. עכשיו, השינוי הוא שגם בנייד, זאת אומרת, הגישה הזאת שאצלנו זה כבר חלק מהגוף, תיכנס לקובה, והשאלה עד כמה זה יפתח שם את השלטון. המדינה מתפתחת מאוד מהר, והשינויים הם יבואו. הם יבואו, זה הכרח המציאות, ואנחנו ראינו את זה היטב בברית המועצות, שהשינויים הם מקדימים את חילופי השלטון. אז הנה, בוא נשמע כמה תושבים בהוואנה ואת נציגת חברת התקשורת הממשלתית. זה עדיין מונופול ממשלתי. El internet, los teléfonos ahora va a ser muy buena y un avance muy, muy grande para nuestro país. Eso es estupendo porque imagínate estar en la casa, ya me levanto ya, y ya conectado ahí, no tengo que ir a un parque que queda lejísimo ni nada de eso. El 6 de diciembre, a partir de las 8 de la mañana, es decir, vamos a tener un horario específico de inicio, se va a aperturar este servicio de internet en los móviles, que bueno, ha sido también muy esperado por la población, pero que va a tener características muy específicas en su comercialización. מה שהם רוצים בקובה זה בדיוק לא מה שקרה בברית המועצות, ששם בעצם המפלגה איבדה את המעמד שלה והמשטר השתנה. הם רוצים לפתוח, אולי קצת כמו סין, למרות שבפחות כוח, לפתוח קצת את הכלכלה, אבל לשמור, והם מגדירים את זה ככה, שהמפלגה הקומוניסטית תמשיך להיות הכוח הפוליטי היחיד שיפעל במדינה, והכוח ששולט גם בכלכלה, אבל בפועל זה יהיה בעצם שוק חופשי פחות או יותר. אי אפשר לנבא את מה שיהיה שם, אבל בכל מקרה, אתה יודע, אתה מסתכל עכשיו על רוסיה עם הכוח הכמעט היחיד הפוליטי ששולט שם, זה לא נקרא מפלגה קומוניסטית, אבל עד רבה. אז דיברנו על סין, ובכן עוד מדינה קומוניסטית שמתמודדת עם החלטות העבר, ושם זה נוגע למדיניות הילד האחד והעדפה של בנים על פני בנות. כתוצאה מזה נוצר בסין עודף של גברים ומחסור בנשים, ועכשיו מתפתחת תופעה של חיפוש קלות לנישואין גם במדינות השכנות, כמו למשל מיינמר, בורמה. אלפי נשים ממיינמר אולצו להינשא בכפייה לגברים מסין. כן, בהחלט, נוצלו בידי מבריחים, נחטפו במיינמר ונמכרו בעצם לגברים בסין לצורך נישואין. ופה בעצם יש לנו חיבור של שני דברים. מצד אחד המשבר הדמוקרטי בסין, יש עודף של יותר מ-30 מיליון גברים על פני נשים, והסיפור הקשה במיינמר, המלחמות, השחיתות, המשברים הפוליטיים, ומי שמשלם את המחיר, כמו תמיד בדרך אנשים. כלל, זה נשים קורבנות ומסכנות. תראה, זה דבר מזעזע שמתרחש לא רק בסין, אלא גם בהודו. על זה מדברים פחות, כי זו מדינה דמוקרטית וגם שותפה שלנו, אבל גם שם, כן, יש העדפה ברורה. ומה שעשו שם בהודו, אולי ישקלו לעשות את זה גם בסין, אסרו על אולטרסאונד.
אסרו על אולטרסאונד, באולטרסאונד לגלות את מין העובר. את מין התינוק, כן. כי אם אי אפשר בכוח בעצם להכריח את האנשים לא לעשות הפלות, או לא להיפטר בצורה כזאת או אחרת מהתינוקת, אז אולי אפשר לא לגלות להם פשוט, כן? אז תופתעו כמו כולם בסוף. אבל אני חושבת שבאמת הכל מתחיל בעניין הזה של חוסר כבוד מינימלי לזכויות אדם. זכויות אדם באשר הם, זכויות אנשים, ואנחנו ככה מגיעים למצב שבו זאת עבדות לכל דבר ש... אני חושב שעוד לקח מהסיפור הזה זה שממשלות לא צריכות להתערב בעניינים האישיים, ממש בהחלטות האינטימיות של אנשים או מה שקורה לאישה בבטן, כמו שהיה בסיפור של מדיניות הילד האחד. הנזקים של זה, זה נזקים קשים לדורות, זה משהו שקשה מאוד לתקן אחר כך, וזה גורם לתופעות כמו שאנחנו רואים עכשיו של חטיפת נשים לצורך נישואים, כי פשוט אין מספיק נשים. בואי אגב נשמע, אני רוצה להשמיע לך דברים של אישה כזאת ממיינמר שנחטפה ואולצה להתחתן עם גבר סיני. בואי נשמע. תיאנה בלו בונדה מיולה יאוואלה זה תמידו תיאה אלו אלו גיסה נקחווה בילו צ'גאון חובה אותהו יאו דומה תלווה ᱛᱮᱭᱚᱱᱮ ᱡᱩᱣᱟ ᱢᱟᱨᱚ ᱵᱟᱨᱚ ᱯᱮᱭᱟ ᱨᱟᱵᱟ ᱱᱚ ᱢᱮᱡᱩᱭᱮ ᱛᱩᱨᱩ ᱭᱮ ᱯᱟᱥᱟᱱ ᱟᱪᱮ ᱜᱟᱣᱱ ᱱᱮ ᱢᱟ ᱥᱤᱨᱮ ᱢᱟᱠᱟᱣᱱᱮ ᱮᱭᱢᱟ ᱛᱚ ᱞᱚᱯ ᱵᱤᱭᱟ ᱢᱮ ᱵᱟᱢᱟ ᱢᱟᱛᱤ ᱠᱚ ᱣᱟ ᱨᱚ ᱛᱮᱠᱮ ᱟᱡᱩᱜᱟ ᱱᱮ ᱞᱟᱭ ᱣᱟ ᱨᱟᱵᱟ ᱱᱚ ᱛᱩᱨᱩ ᱣᱟ ᱨᱚ ᱣᱮ ᱞᱟ ᱨᱟᱵᱟ ᱟᱨᱟ ᱱᱮ ᱠᱟᱣᱢᱟ ᱞᱮ ᱯᱮ ᱯᱮ ᱨᱚ ᱢᱟ ᱛᱩᱨᱩ ᱣᱮ ᱞᱟ ᱨᱟ ᱛᱩᱨᱩ ᱢᱮᱡᱩᱭᱮ ᱵᱞᱚ ᱱᱮᱭ ᱥᱮ ᱠᱷᱟ ᱢᱟ ᱫᱤ ᱯᱟᱥᱟᱱ ᱱᱮ ᱯᱮ ᱭᱚᱣᱟ ᱢᱟ ᱥᱩᱨᱟ ᱚ ᱯᱮ ᱨᱟᱵᱟ ᱥᱤᱯᱩᱨ ᱠᱟᱥᱮ ᱵᱮ ᱢᱤᱭᱟᱱᱢᱟᱨ ᱱᱟᱥᱤ ᱢᱟᱱᱤᱭᱮᱱ ᱭᱮᱥ ᱵᱮ ᱢᱮᱠᱥᱤᱠᱚ נשיא חדש, אנדרס מנואל לופז אוברדור, ידוע בראשי התיבות אמלה, איש שמאל לראשונה מזה שנים רבות מאוד, והוא מנסה לקבוע נורמות חדשות בצמרת, לוותר על כל מיני עינוגים של השלטון ולהתקרב אל העם כנשיא עממי. הוא זה שמניף עכשיו את השרביט, פתח את ארמון הנשיאות לציבור ונוסע במכוניות פרטיות, כן, במכונית שלו, אפילו מוותר על המטוס הנשיאותי, מטוס הדרימליינר המפואר והחדיש, נשלח בחזרה לקליפורניה לצורך המחירה שלו, ואוברדור בכלל מעמיד את מרבית צי המטוסים והמסוקים הממשלתי למחירה, ומתנייד בטיסות מסחריות רגילות. לא יומן. לא יומן. זה ייתכן שנשיא יוותר ולא יקנה לעצמו עוד דרימליינר ועוד איזה משהו שככה לצד. אבל אתה יודע, מעניין הוא שלפני שהוא נבחר ביולי, אני זוכרת שישבו אותו, את האוברדור, כן, זה נציג של רוסיה, מממנים אותו הרוסים. אגב, זה מה שאנחנו רואים עכשיו, זה באמת המטוס הנשיאותי, שהוא מטוס יקר ביותר. טוב, אולי קנה חללית, כן, זה. אבל אתה יודע, כאילו, היו כל כך הרבה תיאוריות קונספירציה, כי כשיש איש שמאל עולה באיזושהי מדינה, ישר מתחילים לדבר, מי מריץ אותו, מי דוחף אותו, וישבו אותו לפוטין, כן? לא ישבו אותו, אלא אמרו שזה המועמד מטעם קרמלין, כן? אפילו הוא צילם סרטון, ככה משעשע, שהוא מחכה על חוף הים, לצוללת רוסית שאמורה להגיע עם הזהב למרוץ של הבחירות שלו. אבל עכשיו, כשהוא נבחר, אז כבר מתחילים להשוות אותו למי? לטראמפ. בגלל שהוא לא צפוי, בגלל שאף אחד לא בדיוק יודע מה הוא באמת יעשה עם הרפורמות הכלכליות. אז תשמעי, הוא דווקא, אני חושב שהוא הרבה יותר ידוע מטראמפ מבחינה פוליטית, כי הוא כבר היה ראש עיריית מקסיקו סיטי, והוא היה ראש עיר מעולה, טיפל בתשתיות וזכה לפופולריות מאוד גדולה. מקסיקו סיטי זה יותר מ-20 מיליון איש, זה כן. כמו מדינה בפני עצמה. ובואי תראי את הדברים שלו, שהוא אומר על איך הגישה והגישה החדשה, ובמקסיקו זה כמעט סוג של מהפכה. בואי נראה. No me dejen solo, porque sin ustedes no valgo nada, o casi nada. Yo ya no me pertenezco. Yo soy de ustedes, soy del pueblo de México. לא סתם אמרתי מהפכה, במקסיקו הרי היו נגיד שלוש מהפכות גדולות. העצמאות בספרד, תחילת המאה ה-19, אחר כך ההשתחררות מהכנסייה הקתולית, ואחר כך המהפכה המקסיקאית, תחילת המאה ה-20, כן? ועכשיו עם אוברדור, איזה סוג של מהפכה כזאת פוליטית. השאלה גם, יש שם עוד כוח במקסיקו, חזק מאוד, זה קרטלי הסמים, הפשע המאורגן. אם הם ייתנו לו לעשות, תראי איזה תמיכה, זה כיכר הזוקה לו במקסיקו, זה תמונות מדהימות. כשמשווים מישהו לטראמפ, כן, אז כמובן שההשוואה קצת יכולה לעבוד יותר לרעתו, אבל מהבחינה הזאת, אני חושבת שזה מעניין מאוד באמת, האם הוא יצליח לממש אפילו חלק מהבחירות שלו, כי באמת
רמת הפופוליזם בכל העולם, כן, היא עולה כל הזמן אל על, ובסופו של דבר צריך לשלם. צריך לשלם לא רק במטוס נשיאותי, שזה דבר אולי לא יומן בישראל, אבל הכי קל אולי לוותר עליו, אבל האם הוא באמת יוכל לממן, מאיפה הוא יממן את זה? עכשיו הוא אומר שאני עומד להיאבק נגד הקרטלי הסמים ונגד השחיתות, וככה אני אממן את הרפורמות שלי. שאלה מאוד גדולה, מאוד גדולה, אם הוא יצליח לגייס את הכסף שדרוש לו אפילו לעשירית ממה שהוא הבטיח. תראי, דבר אחד, אין בכלל ויכוח שזה נחוץ למקסיקו. פערי המעמדות הם כל כך קשים. ביטחון. האנשים האלה ש... ביטחון אישי, מאבק בשחיתות, מאבק בפשע. תנאי חיים מינימליים למיליוני אנשים, זה דבר שמדינה עמוקת שחיתות וסמים כמו מקסיקו משוואת לו. זאת אומרת, אם יצליח אוברדור, אמלה, כמו שמכנים אותו, אנדרס לופז, מנואל אוברדור, לעשות בכל המדינה את מה שהוא עשה בבירה מקסיקו סיטי, אני חושב שזה יהיה רווח גדול. וכן, אני לא מניח שהוא יבנה, הוא ישלם על החומה שטראמפ רוצה לבנות על הגבול שלו. כבר מראה לטראמפ, הוא מסמן לו, אני לא אהיה הפודל שלך, אני לא אשב בשקט כשאתה מתעלל בבני עמי, או שאתה מאיים עלינו, כן? ואני חושבת שטראמפ דווקא מכבד את זה. מכבד את הסגנון הזה הלאומתי, יותר לאומתי מאשר הנשיא הקודם פנייתה. אצלו קשה לדעת מתי הוא מחבב, מתי את לא. את יודעת, זה אצלו גם מצבי הרוחות משתנים. קסניה סבטלובה, הגיע הזמן להיפרד, ואנחנו נעשה את זה על רקע תמונות, במיוחד בשבילך, לא, זה תמונות נחמדות כאלה, שמגיעות אלינו מהודו, שימי לב לדבר הזה. זה פיל קטן, פיל פילון, שעזב את העדר שלו, את הלהקה, ואיבד את דרכו ונפל לתוך באר עמוקה במזרח הודו, והיה צריך מבצע הנדסי שלם של חפירה שם עם טרקטור מבחוץ כדי לחלץ את החיה המסכנה הזאת, אבל בסוף הם הצליחו לעשות את זה. אני רק מקווה ש... בסוף משהו חיובי. לא, שגם אם בן אדם היה נופל שם על הבאר הזה, היו מקדישים מאמץ כזה. בכל מקרה שמחים בשביל הפיל. לחלץ אותו. כן. חברת הכנסת סבטלובה, אני מאוד מודה לך שהיית איתנו. אני מקווה לראות אותך כאן שוב באולפן שלנו. ועד כאן, משחק חוץ, המגזין העולמי של ערוץ כנסת. תודה לכם, הצופים בבית. אגב, אפשר לצפות בתוכנית הזאת בכל עת ביוטיוב. אנחנו נתראה בשבוע הבא עם עוד משחק חוץ. להתראות.